הלו, פייגי, זאת רוחלה. לא הערתי אותך, אני מקווה. מה פתאום? הבית כבר על גלגלים. אנחנו עובדים בשביל איתה. אני יכולה לדבר איתה? היא יצאה כבר, רוחלה. יצא? קפה בקושי הספיקה לשתות איתי, והילד כבר בא לקחת אותה. הוא לקח אותה? יש להם המון הכנות לקראת הנסיעה, רוחלה. פייגי, היא אמרה לך משהו? בקשר למה? לא חשוב, אני כבר אתקשר אליה, תודה. שלום. שלום, רוחלה. אני התקשרתי מקודם, ואיתה לא ענתה לי, אני רציתי לדבר איתה. בקשר למה? בקשר לטקס היום, להכנסת ספר תורה, אני רציתי להשאל ממנה איזה בגד. זאת אומרת, אם אני לא לובשת אותו במקרה. איתה לא באה לטקס היום. למה? כי ככה החלטנו. סליחה. שנייה, אתה יכול לקרוא לה לדלת? היא מתקלחת. איתה הכל בסדר? אמרתי לך שהיא מתקלחת. אבל תקשיב שנייה. את חושבת שזה בסדר שאשתי ישנה אצלך אתמול במקום לישון עם בעלה? את חושבת שזה בסדר שאת מסיתה אותה נגדי? אני מסיתה אותה, היא ברחה ממך. יש הרבה דברים שאת לא יודעת עליה. מכירה אותה הרבה יותר טוב ממך, ואני ראיתי בדיוק מה עשית לה. איתה! איתה! איתה, את בסדר? איתה! עשיתם לי עוול גדול קדם. עוול גדול קדם. אבא. עוול קודם. עוול. עשיתם לי עוול גדול קודם, אבא, אחר כך אתה. מרינה, nein. Ich hab dir heute gezeigt, dem Akzent. Und euch dem Dagesh. Und wo ich hab dir heute gezeichnet, CH, sucht man Ch. Ch. Auf Russisch ist euch da Ch. Ja. Wie Chleb. Bräut auf Russisch. Ja, gut. Lass mir gehen weiter. Puh. רק אתם אשמים שלא יצא ממני כלום. חטאתם כלפיי צ'ט כבד. חטא כבד. תמיד היית כל כך טוב אליי, אבל הבית שלנו מעולם לא היה יותר חדר משחקים. Fürs wie du hast gesagt, חדר משחקים, wie Israeliska, nicht wie kein עולה חדשה. Nein, ich bin בכלל wie ein Papagei. A Hälfte von dem, was ich lerne, verstehe ich nicht. Dein Mann, und erzählt Schmulen, mein Mann, also in Russland bist du gewesen eine große Aktrice. Eine große Aktrice? Ja. Ich habe gespielt große Rollen. Ja. Ich habe schon in Nora auch gespielt. Aber auf Russisch ist es anders. Nein, du spielst sehr schön. Du hast eine neue von dem, Ja. Ich will dir sagen, was so. No. Ich habe mal geholfen zu sein eine Aktrice. Oh, weh, du euch. Wenn ich habe gelernt in Seminar, es gekommen eine Gruppe Akteuren. Ich bin mir keine gewesen. Und du hast dich keinmal nicht geprobt? Nein, was redest du? Asur. זה verboten. זה אפשר, aber nicht und gegen Männer. זה הקיצר, זה יוגדנרישקייטן. גוט. היי בו נוח אמור. עשיתם לי עוול גדול קודם אבא, אחר כך אתה. גוט? מרינה, גוט, זה... דה? רוחלה?
מה קרה? אוכלה! Ich darf weggehen. Wie ist nicht noch einmal? Wird zu viel sicherer? Нет. Hast mir genug geholfen, na dann. בהצלחה. תודה. שלום. רוחינקה, מה קרה? מה קרה? לא נתן לי להיכנס. מי? הוא מכיר אותה, היא לבד איתו עכשיו. רוחל, תרגעי רגע, תסבירי לי מה את מדברת, אני לא מצליחה להבין שום דבר. אריה, הוא מרביץ לה, הוא מרביץ לאיתה. מה? כן, הוא עצר אותי בדלת, הוא לא נתן לי להיכנס, הוא לא נתן לי לראות אותה. את דיברת עם אריה לב על עניינים שבינו לבינה? ואם הוא צודק ממה שהוא אומר? מי לא, היא בכתה כל הלילה, היא בכתה. אני תאמיני לי שיכול להיות שזה על כלום. מה כלום? מי לא מבינה? ולאן את הולכת? רוחלה! שמואל, תעשה לי טובה, תלך תחליף בגדים, הטקס מתחיל אוטוטו. אל תדאג, הכל בסדר. יש לי עוד נגלה אחת מהמסעדה וזהו. מה זה? יפה, אה? מאוד. תגיע עכשיו משלמה כץ בשביל הספר תורה. אתה ביקשת מכת שיקנה לנו גם רימונים? לא ביקשתי ממנו שום דבר, זה הגיע כרגע עם הפתק הזה. תראה, אם ירצה השם, אולי בקרוב נהיה משפחה, אז תרשו לי להשלים את המצווה ולהכתיר את הספר על שם עמכם ברימונים ראויים לה או למשפחתכם. מה אתה אומר? טוב, לשלי היו כל מיני שוונצים, אז... שמואל, אנחנו יכולים לשים את הרימונים שלך אם אתה רוצה. לא, זה לא. זה מכסף טהור. אמא אהבה כסף. טוב, אולי נהיה משפוחה. זה בסדר, אהרון. אתה בטוח? כן, זה רימונים מאוד יפים. טוב, איך תסתדר, כולך קטנים. Что ты будешь есть? Позволь мне ответить словами Маркса. Ничего. אהלן, זוהו. מה העניינים? הבאת איתך קיסה מהבית? איזה דיאטה היא עושה? היא עושה דיאטה, אני לא אוכלת שום דבר. נשאו. הוא מבלבל ביצים. השתפרה העברית שלה. משהו. את יודעת מה? תכין לה סנדוויץ'. קציצות הולך? לא, היא צמחונית. О чем вы говорите? Ты ведь мясо не ешь. Я уже давно ем. Я совсем забыл. Да? Как меня зовут, ты помнишь? טוב, תקראו לי כשתעברו לעברית. Может быть, шницель? את יודעת מה? תכין לה Да я шницель. не хочу никакой шницель. Ну, перестань уже изображать папу. תבייש что-нибудь. Не хочу. ליאת, איפה אבא שלי? הוא מכין את הכיבוד להכנסת ספר תורה. חכי רגע. אני מצטער על מה שהיה. אין לי זמן לזה עכשיו. Зорик, просто мастер, как ты их всех снимаешь? Капец. שמואל, אני מבקש ממך, תעשה לי טובה, תלך תחליף בגדים, נו. תכף, מנחם חוזר עם עוד כמה דגים והכל פיקס. אני השארתי לך את האות לפני האחרונה. יפה, כבוד גדול. אבא, אוכלה, מה קרה? היא הלכה להורים שלה, אבל הוא לקח אותה משם אליו בחזרה, ואני מפחדת שהוא יפגע בה, אני לא יודעת מה לעשות, הוא לא נתן לי להיכנס. מי את מדברת? אוכלה, לאט לאט. עליתה, בגלל זה היא באה אלינו אתמול בלילה. מה? הנה, הוא מכיר אותה, אריה לב, הוא מרביץ לה. אוכלה, בבקשה, בואו ניכנס למשרד שלי. לא, אני ראיתי סימנים. אבא, אתה חייב לעשות משהו, אני... אוכלה, את מדברת על עניינים מאוד מאוד עדינים. אם זה נכון, חס וחלילה מה שאת אומרת. אתם לא מבינים שהוא יהרוג אותה? אוכלה, אני מכיר את אריה לייב. יכול להיות שהוא יתבלבל, הוא קצת חם מזג, זה בסדר, הדברים האלה קורים לפעמים. הוא לא רוצח. אני צודק. לא.
ואם זה נכון? אני דיברתי איתו, אני הכנתי אותו לפני החופה. ואם זה נכון? אני מכיר את הבת שלי, לא מדברת סתם. עשיתם לי אבל גדול. קודם אבא, אחר כך אתה. רק אתם אשמים שלא יצא ממני כלום. רק אתם. אבא ואתה. חטאתם כלפיי חטא כבד. תמיד היית כל כך טוב אליי, אבל הבית שלנו מעולם לא היה יותר מחדר מצחקים. מעולם לא היה יותר מחדר מצחקים. Как же ты выучила текст, не зная иврита? Как? Нора на всех языках Нора. И на всех языках она у тебя королева. Это Сергей ставил, а он плохо не умеет? Да, конечно. Только вот насчет трактовки. Твоя Нора скорее Медея, чем Нора. Медея? Медея. Понимаешь, где ранимость, обида, зависимость. А у тебя такая первозданная античная мощь. Да? Волшебство, колдовство. Тебе понравилось или нет? Ты мне всегда нравишься. Но это вопрос интерпретации. Это не та Нора, которую я ищу. И потом, есть проблема с ивритом. Начни учить потихоньку. А в этой пьесе есть для тебя и другие роли. Мужские? Марина, шутишь. Ну, например, служанка. Кушать подано, ты имеешь в виду? Марина. Ты меня что, первый день знаешь? Марина. Да пошел ты и твой театр. Идиот. מרים, חברה שלנו גרה בירושלים ובעלה בארצות הברית בנסיעת עסקים. אולי אתה תוכל להיות אצלם. פאק. רועי, איפה האוטו? רועי, תענה לי, איפה האוטו? פאק. מה אתה עושה? את יודעת שאחד מתוך 10 נהגים שרבו עם אנשים שלהם שוכח לנעול את האוטו אחרי שהוא יוצא ממנו? מה זה? אני קראתי את זה באיזה מקום. אתה מוכן להסביר לי מה אתה עושה? את אמרת שאת רוצה להגיע לחברה שלך. יפה. מה אתה עושה? את אמרת שזה חיים או מוות, לא? אבל זאת גניבה, זורי. אל תדאגי, אנחנו נחזיר לו אחר כך. כנסי מהר, נו. לא, אני לא יכולה, זה פיתוח נפש, זה מה שאת בעצמך אמרת. פיקוח נפש. whatever.
אני לא הולך עם התלאי הזה. מה, אנחנו קבצנים? לא נשאר לך פה בד, מה תלך עם חור? ותשים את העניבה שאהרון הביא לך. אני זרקתי אותה. ואני הוצאתי אותה. ואני לא רוצה ללכת איתה. מה יש, שמואל? כץ תרם רימונים לספר תורה. גם אנחנו תרמנו. מכסף. כסף טהור? יפה מצידו. אהרון כמובן קפץ על המציאה, הוא שכח לגמרי שגם אנחנו קנינו רימונים. נו, אז אם זה מפריע לך, אז למה לא אמרת? לאהרון לא נעים ממנו. ומה אתה? הוא גם השאיר איתה לפני האחרונה. לאה, הוא לא חשב לרגע שמגיע לי לכתוב את האות האחרונה בספר של אמא. שלי, בתור הבכור, מגיעה האות האחרונה. הוא רב בישיבה, הכל טוב ויפה, הוא הביא את הסופר סתם ושילם על הקלף, אבל מי אפשר לו את זה? הוא שכח. מי עזב את הלימודים והלך לעבוד? מי פרנס אותו ואת אמא? אני לא רוצה לדבר על זה, זה מכעיס אותי. אז לך תגיד לו. אני צריך להגיד לה? הוא היה צריך לחשוב על זה לבד. אבל אתה רואה, שמואל, זה תמיד אותו דבר. אתה בוחר להיעלב במקום לפתוח את הפה ולדבר. אתה צודק, מגיע לך האות האחרונה, נכון? מגיע לך האות האחרונה, אז תפתח את הפה, ריבונו של עולם, ותלך תגיד לאהרון, זה הכל. בשום פנים ואופן. לא, חיי, אלוקים לא סידר אתכם כמו שצריך. גברים, שם לכם זקן על הפרצוף, אבל בפנים, תינוקות. אני צריך להגיד דבר כזה, באמת, לאה. אני צריכה להגיד דבר כזה. שמואל, אתה יכול לקשור לי? לא, תעזוב את זה עכשיו. תלך תתכונן לפני שגם את הלפני האחרונה אתה מפספס. בוא, קח את זה. בואי, בואי, אני אקשור לך. הנה. איזה שקט. הנה. О, я наблюдаю небольшой нарциссизм. Не очень смешно. Где Наташка? Подружки. Подружка, это хорошо. Как прошли пробы? Мне предложено кушать подано. Твой телефон. Когда начинаются репетиции? Я отказалась. Почему? Может, ответишь? Почему? В Москве он мне цветочки присылал после каждого спектакля, а сейчас он мне кушать подано предлагает, говнюк. Этот говнюк тебе предложил работу. Кушать подано? Работу по профессии. Кушать подано, черт побери. Послушай, кто здесь? Делай тут себя возомнила. Мимо меня каждый день проходит 500 человек, как мимо говна. Пока я проверяю багажники и машина, тебе тяжело сказать, кушать подано? Саша, это не одно и то же. Это абсолютно то же самое. Поэтому ты немедленно возвращаешься и говоришь, что согласна. После такой встречи я уже не могу вернуться. Что ты там натворила? Неважно. Поставила на место немножко. Мне абсолютно наплевать, что ты там натворила. Но ты просто обязана вернуться. Даже если тебе придется ползти на коленях. На коленях? К этому? Никогда в жизни. Как последний поц. Стою охранённый в 30-градусную жару, и всем абсолютно наплевать, что я врач с 20-летним стажем. Но не это самое страшное. Самое страшное это то, что мы до сих пор берем деньги у Зорика. Саша. И поэтому ты, моя дорогая, ради нашего сына ты наступишь на свое актерское эго и засунешь куда подальше все свои амбиции. Поняла? Зорик, это наш ребенок, понимаешь? Это просто наш ребенок. И мы не имеем права жить за его счет. Ты поняла? הנה. לא, זה חסיד, הוא ילבש חליפה קצרה יותר. הנה. זה חבדניק. אבל לובש חליפה קצרה. כן, אבל מסדרים את הכובע קצת אחרת. איזה חיים מסובכים יש לכם.
מאיפה את יודעת שהוא יוצא בכלל? הוא הולך להכנסת ספר תורה של סבתא שלי, כולם יהיו שם. אבל לאיתה הוא לא מרשה ללכת. אז מה אנחנו עושים פה? מרים, חברה שלי, גרה בירושלים ובעלה בחו"ל, אז איתה יכולה להיות אצלם. בינתיים עד שארלי לב יגיע. הנה הוא, תתכופף. מה אתה עושה? הוא הולך להרביץ לו. לא, שלא תעיז. הוא נכנס למונית. מה עכשיו? חכה לי כאן. אתה, הוא מרביץ לך, למה את מחכה שהוא יהרוג אותך? אתה הרבצת לה? ואיתה אשתי והיא תדע את מקומה. אתה לא תיגע בה! בשם מה? מרחק נגיעה, טובה ביותר, משודרת Почему ты не отвечаешь, ведьма? Я разговаривал с Марком. Он просил тебя передать, что он очень впечатлился от прослушивания, что там ты сделал с вином. Я надеюсь, ты в курсе, потому что я не знаю. Так что перезвони ему, хорошо? Все, пока. רוחלה, אסור שאף אחד ידע מזה. ההורים שלי ימותו אם זה יצא החוצה. די, נו, אין זמן. בואי, תקחי את הדברים שלך ובואי נלך. בעלה של מרים בחו"ל בנסיעת עסקים. את סיפרת למישהו? רוחלה. אני הייתי חייבת. למי סיפרת? לדוד אהרון ולאבא שלי. טוב שלא עברתי מגפון ברבי עקיבא, מטומטמת! חצי בני ברק כבר יודעת! אתה, הוא מרביץ לך, למה את מחכה שהוא יהרוג אותך? כל העולם כבר יודע, אז אני במילא מעדיפה למות. די, תפסיקי לדבר ככה, בואי, נו, בבקשה. תעזבי אותי, אל תגידי. די, איתה, נו, מה קורה לך? אני רוצה לדבר איתך. נו, אני רק רוצה לדבר איתך. איתה, נו! איתה, די, תפתחי. את אורחת במנה? לא, אבל... לא עושה. אני מבקש ממך. בואי. תביא לה ליציאה. תיגע בעיניך לבד. אריה לייב. דקה אחת. בבקשה. מה שלומך? שמעתי שאתם חוזרים לברוקלין עוד מעט. בעוד יומיים. יפה. איתה בטח מתרגשת. שב. כשתחזרו לאמריקה, מה אתם מתכננים לעשות? שנה חופש. בעזרת השם ילד ראשון. אז אני חוזר לעסק המשפחתי. אביך שוחט. יש לנו רשת משחטות בכל החוף המזרחי. לא צריך להתחיל עם הכנסת ספר התורה, כבוד הרב. לא, אל תדאג. זה בסדר, יקראו לנו. תראה, ארי, אני אשמח לדבר עליך כעל רב לתלמיד. למרות שאני מכיר את הרב שלך ואני יודע... אני לא רוצה לעקוף אותו חס וחלילה, אבל... משקרת. מי? כבוד הרב לא צריך ללכת סחור. לב, תרגע, אני בסך הכל מנסה לעזור. מלוכלכת. רוצה שאני אגע בה. היא אשתך, אריה, זה מותר. לילית נכנסה בה. היא מנסה להדיח אותי לבעילה בתומה, היא נגעה בי. אריה, זה מותר. בלילה הראשון. נגע ביד שלה, הייתי חייב להעמיד אותו במקום. אתה הרבצת לה? אז היא מסרבת לי. כל פעם שניגשתי לקיים את המצווה, התחילה לבכות. אז רציתי רק להשתיק אותה, אז היא בכתה יותר. תקשיב. מלוכלכת ואישה מרדנית. היא אשתך. לא מותר לה לגעת בך. כמו שלך מותר לגעת בה. זה חלק ממערכת יחסים, אריה. אתה יכול להתייעץ עם הרב שלך, אני לא יודע, יכול להיות שהיית נסער, יכול להיות שהתרגשת, זה קורה לפעמים, אריה, זה בסדר. אתם עדיין צעירים, לא מאוחר לעשות תשובה. תשובה? להכניס פריצות וטומאה לבית זו תשובה? אריה. אל תיגע בי ביד המלוכלכת שלך. אני אדאג שהרב שלך ידע איזה פרי באושים צמח לו מתחת לאף. איתה אשתי והיא תדע את מקומה. אתה לא תיגע בה! בשם מה? מי אתה חושב שאתה?
יש לי רב. אתה מסתובב לך כאן בשטטל הזה וחושב שאתה משיח. אתה רוצה להיות רב אמיתי בולה ברוקלין, תכיר את הרב מירוביץ'. פשפש קצת בזקן שלו, אולי נשארו שם כמה פירורים שתוכל לאכול מהם. צא החוצה. плачь, моя хорошая. Все будет хорошо. Все будет хорошо. תודה על הכל, זוריק. Я люблю тебя. מה אמרת? שיהיה בסדר. Он тебе рассказал? Мы друзья. Марина, ты что, действительно веришь, что там, в Москве, в театре есть кто-то, кто не знает о вас, о ваших отношениях? Да. Да, мы договаривались, что я уйду от мужа, что он уйдет из семьи. Будем жить вместе долго и счастливо и умрем в один день. Все вранье. Нет. Он правда хотел. Хотел уйти от жены. Ну, испугался. Семью разобьет, а тебя, в конце концов, не получит. Неправда, я бы ушла от мужа. Он говорит, что ты сейчас готов, если ты вернешься. Поздно. Поздно. Я уже привезла сюда всю свою семью. Что их оставлю здесь, сама в Москву вернусь. Ну, ей-богу. Ну, если так, то просто начинай здесь строить свою жизнь заново. Ну, а насчет любви, я не знаю. Это я не знаю. Видишь как, человек предполагает, а Бог располагает. Ты извини за вино. Жалко. Было хорошее вино. Но у меня еще есть бутылка, так что если ты хочешь... Хочу. Работать хочу. Мое предложение не изменилось. Приведи в порядок сначала хотя бы немного свою жизнь, выучи иврит, а большие роли еще будут. Когда репетиция?
לדבר איתך. אני מתכבד להזמין את רב שלמה כץ בכתיבת האות שלפני האחרונה. אני מתכבד להזמין את הראש ישיבה רב אהרן ברמן בכתיבת האות האחרונה. אני מתכבד להזמין את רב שמואל ברמן בכתיבת האות האחרונה. רוצה שתקבעי עם מוטי כץ. מה? תקשיב לאהרון שיסדר פגישה שנייה. אנחנו צריכים לדבר. בטח. בשתיים בחניון, זה טוב? אני כבר מתגעגע. Сегодня вечер поэзии в Лайке. Это место, которое я тебе рассказывала. Можешь сходим в 20 вечера? Да. זה פעם ראשונה שלך בשידוכים? כן. תראה מוטי, אני אהיה כנה איתך. גם אני לא יודעת מה אני רוצה, ואני לא ממש יודעת איך להחליט. לא יודע מה לעשות איתה. עם מי? לאה. אתה חייב לעזור לי, אהרון. את רצית לדבר? זה לא קל מה שאני רוצה להגיד. Ну, блин, отстань от меня уже! Что случилось? Вдруг вспомнила обо мне? Пойдем, дочь.